הציון שאנחנו נתנו זה שווה ערך לשלוש כוסות קפה. אוקיי, עכשיו תספר לנו איך זה בדיוק עבד המחקר על מנת להבין מה אתה אומר. כן, עד היום אנחנו ידענו על הנושא של קפה מתוך מחקרים למעשה תצפיתיים או מחקרים אפידמיולוגיים, אבל אף פעם לא בנושא של התערבות, אף פעם לא נבדק הנושא של החומר הפעיל עצמו מול איזשהו חומר פלצבו או מול חומר דמי. וזה פעם ראשונה שאנחנו עשינו מחקר מבוסס היטב גם מבחינה סטטיסטית, גם מחקרית, כאשר לקחנו כ-80 נבדקים, מחציתה מחולי לב, מחציתה מאנשים בריאים, כאשר האנשים הגיעו פעמיים, פעם אחת קיבלו גלולה שמכילה את הקפאין הטהור כ-200 מיליגרם, שזה שווה ערך לשלוש כוסות קפה, או שהם קיבלו גלולה שהכילה פלצבו, לא אנחנו, זאת אומרת עורכי המחקר, ולא החולה או הנבדק ידעו בהתחלה מי מקבל את מה. כן. בדקנו גם את הנושא של ההשפעה על כלי הדם של החולים ועל סמנים של דלקת, וכל חולה למעשה היווה ביקורת של עצמו, ולאחר תום הבדיקות מצאנו דבר מפתיע בפני עצמו, שהקפאין כשלעצמו משפר בצורה בלתי רגילה את התפקוד של כלי הדם, בצורה כזאת שאפילו עשוי, עלול אפילו בעתיד למנוע אירועי לב. איך, באיזה אופן? אבל הקפאין גורם לכך שזרימת הדם לא רק שתמשיך להתנהל כסדרה, אלא אפילו תשופר? בהחלט, הקפה כשלעצמו, הקפאין, הוא משפר את אותה שכבה פנימית של כלי הדם שנקראת אנדוטל, שהיא אחראית לכל הנושא של זרימת הדם ובסופו של דבר לשקיעה של חומרי פסולת שונים, כולל הכולסטרול, בפנות כלי הדם, ולמעשה כל הנושא של הטרשת וחסימת כלי הדם היא מתהווה רק אשר אותה שכבת תאים פגומה. למעשה מה שאנחנו הראינו שכששותים קפה, או שיותר נכון לוקחים קפה, השיפור באותה שכבה שהיא בדרך כלל נפגעת, השיפור הוא די מיידי, קורה תוך מספר שעות, וזה מלווה גם בירידה מאוד משמעותית בסמני של דלקת. אבל אז המשמעות היא שאולי כחלק מרפואה מונעת או שיפור איכות החיים, כדאי לכל אדם לצרוך קפאין? אוקיי, זו שאלה מעניינת ויפה בפני עצמה. קודם כל, המיתוס כשלעצמו היה שאנחנו כקרדיולוגים רופאי לב, אינם משכנעים את חולי הלב ולשתות קפה, כי אנחנו האמנו שהקפה הוא לא כל כך בריא בשביל הלב. להפך, כל הפרסומים דיברו על כך שקפה, בשלל תחומים אגב, מזיק לנשים בהיריון, נדודי שינה, כל מיני תחומים אחרים שבעצם מקשים על גוף האדם לתפקד בצורה טובה. נכון, נכון מאוד, והנה הכל התבסס על מחקרים תצפיתיים, מחקרים היסטוריים ישנים ביותר, והפעם אנחנו מביאים מהאולפנה הציונית בתל השומר מחקר שהוא נעשה כמו שצריך, בודק לאורך זמן קדימה את החומר עצמו הפעיל לעומת חומר שהוא חומר דמי. כי אנחנו יכולים לומר שהקפה לא רק הוא מכיל קפה עצמו, לא רק את הקפאין, אלא יש גם חלב, יש גם סוכר, יש גם אלמנטים של ריח, של טעם וכדומה. כאן אנחנו בדקנו הלכה למעשה קדימה ומצאנו, חבר'ה, מה שאמרנו עד היום הוא טעות קרוב לוודאי. כרגע אני יכול לבשר ולומר שלקיחה של קפאין או שתייה של שלוש כוסות קפה למעשה משפר את כלי הדם ואפילו עשוי או עלול אפילו לשפר ולהוריד תחלואה במחלות לב. אבל אם אני מנסה לנסח רצפט ממה שאתה אומר, אבל ההגדרה של שלוש כוסות קפה היא כללית מדי, כי כמו שאמרת, יש בה גם דברים אחרים, סוכרזית וסוכר, ואולי גם חומרים אחרים שחברות מכניסות לתוך הנס קפה, כחומרות השמועות, למשל, בהחלט. אותו נפט בלוב. אז יכול להיות ששווה לייצר גלולות קפאין באמת, ולצרוך אותם על בסיס קבוע? בהחלט, זה דרך אגב מה שנאס"א, ארגון הבריאות, או יותר נכון, הארגון של החלל האמריקאי, עשה לאסטרונאוטים. אבל מכך אנחנו ממשיכים, ובשלב הראשון, זה שלב ראשון של מחקר, אנחנו ממשיכים שלב שני של מחקר שירח מספר חודשים, וכאן אנחנו באמת נשווה בין הגלולות של קפה, או קפאין, לעומת פלצבו, לעומת תכשירים שונים של קפה, כקפה עם קופאין ובלי קופאין, ונבדוק את זה מה קורה לאורך זמן. כך שהיום לצאת מכאן מסר לאומה, זה דבר אחד, קודם כל, טעינו, אנחנו לפחות קפה פעם אחת, פעמיים, שלוש פעמים, איננו מזיק. לא רק זה שהוא איננו מזיק, לא צפינו שום עלייה בדופק, לא צפינו שום עלייה בלחץ הדם,
ועל כן, קודם כל עליי לומר לחולים ולבריאים כן. שקפה לפחות אקוטי, שתייה אקוטית, אתה יודע מה הסכנה? לא מזיקה. אתה יודע מה הסכנה? עכשיו יגידו, הקפאין לא מזיק, אז גם האישון לא מזיק, גם הניקוטין לא מזיק, נצרוך אותו בצורה מבודדת. חס וחלילה. לא דרך סיגריה, לא דרך פילטר, גם הוא יהיה בסדר. חס וחלילה, אין זה דומה לשני. אבל תעשו מחקר, אולי תופתעו. לא, אבל אנחנו יודעים שאישון של סיגריה אפילו אחת, היא מזיקה בצורה בלתי רגילה. אם את תבואי למבד את הצנתורים שלנו, ואתה אשני סיגריה אחת. לא רוצה לבוא, לא רוצה. אני אראה לך איך שכלי הדם מתכווץ תוך כדי עישון של סיגריה אחת. אני מאמינה לך. פרופסור שחר, תודה רבה לך. תודה רבה. אתמול הבטחנו בשורה למתקרחים, הערב אנחנו מממשים. לא את הפתרון, את זה אנחנו לא יכולים לקחת על עצמנו, אלא את ההבטחה לעסוק בממצאי מחקר טרי של מדענים, אוניברסיטת UCLA בארצות הברית, שגילו תרכובת כימית שעשויה לטפל בקרחת. דוקטור אלכס גינזבורג הוא מנהל היחידה לשיער בבית החולים שיבא, והוא איתנו באולפן בתל אביב. ערב טוב לך, דוקטור גינזבורג. ערב טוב, יאולה. בואו נראה ביחד עכברים, כן, עליהם עשו את הניסוי, לפני, הנה, קרחים, אתם רואים, דרגות שונות של קרחת. ועכשיו אחרי, תודה שזה נראה מרשים בצורה בלתי רגילה.